מוזרה. העניין הוא שגם לאלון היה את זה כשהוא היה בבית חולים. רציתי לבדוק אם יש איזה משהו בהיסטוריה המשותפת שלנו ביחד. אם יש קשר בין התסמינים שלכם ובין הניסוי שעברתם בצבא, אתם בטוחים שאתם רוצים ללכת לשם? זה צעד. זה השמה חמורה, אחי. מה, יש לך מלטי בתוך הגור? טוב, אז מה, תכלס, מה עושים? בוא נלך לתקשורת, אה? בוא נפוצץ את הכול. שייץ, זה מסרת שלך כבר! מה אתם חושבים, אתם תעשו בלגן ואנשים יבואו אליך בשתיקה? מלאו רמיים, התחילו להם אלינו ממש. מי זה הם? תקשיב, צריכים ללכת למשטרה. מה נגיד להם, מיכלי? שאנחנו חושבים שזה ניסוי סודי הורג אותנו? אחי, נראה לי עוקבים אחרינו. היי! אני רק רוצה שזה ייגמר. סיפור על חמישה לוחמים, הקיץ הזה, אף אחד לא מחוסן.